טוב, אז איפה תמיד מתחילים? תמיד מתחילים כשבסוף של הדיאסטולה, ואנחנו הולכים להציג עכשיו קרדיאק סייקל אחד שלם. אז אנחנו מתחילים, כשאם נגיד זה הלב, איך אני אצייר את זה? אם זה הלב, אז הלפט ונטריקל, נכון? הוא מלא. האטריה שלי מילתה לי את הוונטריקל, ומה זה? זה האנד דיאסטוליק ווליום. אוקיי? אז האנד דיאסטוליק ווליום יהיה בווליום גבוה. למה? הוא מילא לי את כל הלפט ונטריקל. עכשיו מתחיל הקיבוץ. הקיבוץ הולך להעלות פה את הלחץ, תוך כדי שהוא מתכווץ, אבל עדיין אין פתיחה. כאילו כאן, אוקיי, אני אצייר את זה לדרך אחרת. יש לי את הלב, וכאן יש לי את האורטה. כאן יש לי ואלב. זה לא מדויק, נכון? שיהיה ברור, כן. אז אני עכשיו מעלה את הפרשר פה, אבל לכיוון השני, יש לך. ככה. עכשיו אני מעלה את הפרשר. פה הפרשר יחסית גבוה מאוד מהאג'קשן הקודם. מה הגובה שלו? כרגע, כנראה שבסביבות ה-75-80. כי זה הדיאסטוליק פרשר. עכשיו אני דוחפת את הדם לכיוון זה. הדם פה, מה הדיאסטוליק פרשר שלו פה? 0. אז הוא צריך בעצם לעלות מ-0 ל-75, בשביל שפה ייפתח לי הוואלב. אז איך זה ייראה? ואין לי שינוי של פרשר. כאילו, יש לי שינוי של פרשר, אין לי שינוי של ווליום, כי זה אותו אדם, פשוט הקיבוץ פה, פשוט הלחץ פה שאני מפעילה, על האדם הוא משתנה. אז זה ייראה ככה. צ'ק. עד לאן? נכון, עד ל-75. עכשיו, ב-75, 80, אני יודעת מה. מתחיל לי האג'קשן. מה זה האג'קשן? נפתח פה הוואלב. והאדם פה יורה החוצה. אז מה הוא גורם לדיאסטוליק, לפרשר בתוך האורטה? לעלות. אבל תוך כדי זה הוא גם ממשיך להתכווץ. אז גם פה עולה הפרשר. אבל גם יורד הווליום. למה? כי יוצאתי את הדם החוצה. אז איך זה יראה? הפרשר ממשיך לעלות. אז הפרשר עולה. יש לי פרשר עולה. אבל הווליום יורד. אז זה יראה ככה. עכשיו יריתי כבר את כל הדם. אז הלב כאילו כבר דחף את מה שהוא יכול לדחוף ביחס לפרשר והווליום שלו. אז עכשיו הדחיפה תהיה קצת יותר איטית. כי היה לי כאילו מין פזצתה כזאת מטורפת, ואז זה עכשיו קצת נרגע, אז זה קצת ירד. ופה בעצם נגמר לנו הסיסטולה. וכשנגמר הסיסטולה, הלב מתחיל להירגע, והפרשר מתחיל מאוד לרדת. אז פה פתאום יש כאילו איזה רילקסיישן כזה. יוצא החוצה, ופה עדיין יש לי את כל הדם שעשיתי לו אג'קשן, פה כבר יש פחות דם. והרילקסיישן הזה מוריד לי מאוד את הפרשר, וברמה שפה יהיה כבר פרשר יותר גבוה מפה. אז פה הפרשר הוא יהיה 2 יחידות, ופה הפרשר יהיה יחידה 1, כי הוא ירד. אז מה יקרה? הוואלבים ייסגרו. ובדרך כלל זה קורה בסביבות 120. אז כאן זהו, נסגר לי הוואלב. למה? כי התחלתי את הרילקסיישן, עשיתי ווליום יותר גדול בתוך הוונטריקל שלי, והנמכתי מאוד את הפרשר. אז פשוט הוולב ייסגר, כי אנחנו הולכים עם הפרשר גרדיאנס, ועם הפרשר גרדיאנס הפוך, אבל אני לא רוצה שהאדם יחזור חזרה לוונטריקל, אז אני חייבת לסגור שם משהו, לסגור את הדלת. ואז יהיה רילקסיישן, נכון? אבל רגע, הרילקסיישן שלי, הוא יכול להיות רילקס, אבל מה? אנחנו הרי הולכים לפי פרשר גרדיאנס. אם הוונטריקל שלי, אני רוצה לצייר את זה כחצי, ואני אצייר ככה. ככה. וזה הוונטריקל. אם הוונטריקל שלי, הפרשר נורא נמוך, אז מה יקרה? הפרשר פה יהיה יותר גבוה מהפרשר פה, ואז
יהיה לי פרשר גרדיאנט מספיק בשביל להעביר פה את הדם. עד עכשיו היה לי פרשר נורא גבוה פה, בגלל שהיה לי את האנד-דיאסטוליק ווליום, והדם לחץ על הדפנות, ואז עשיתי את האג'קשן, אז היה אפילו עוד יותר לחץ, עברתי את הכל האורטה, עשיתי רילקסיישן, עכשיו פתאום הפרשר שלי סופר נמוך, ברמה שהאטריה, שהיא מקבלת דם כאילו בטפטופים, בערך, עולה על הפרשר של הוונטריקל. אז מה קורה? פה נפתח השסתום, והדם מתחיל לזרום. אז איפה אנחנו עכשיו? עכשיו אנחנו בסיטואציה הזאת. חבל שאני כזאת מבולגנת באמת. עכשיו אנחנו סגורים, כאן יש לי מין רילקסיישן, והלחץ פה, משהו נגיד היה 120 הוא מתחיל לרדת לאן? ל-0. ומה הלחץ פה? 10. אז מתישהו, שהוא עובר ל-0, מתישהו יגיע לפחות מ-10, כאילו obviously. אז כשהוא מגיע לפחות מ-10, פה ייפתח לי השסתום, כי יש לי pressure gradients מהגבוה לנמוך, סבבה. אז מה איך יראה הגרף שלי? הוא ירד. הווליום הוא זהה, למה? כי עדיין אין לי פתיחה של שסתום, הכל כאן סגור. אז יהיה לי רילקסיישן, אבל הווליום פה הוא אותו דבר, אמנם פחות ווליום ממה שהיה לי בהתחלה, כן? הוא ווליום נמוך, אבל הוא אותו ווליום. הפרשר יורד, עד איפה? צ'יק, 10. ואז מה קורה לי? נפתח השסתום. אז בואו נחשוב רגע. נפתח השסתום, ירדתי פה לפרשר. אוקיי. אז היה לי את הרילקסיישן, הפרשר ירד. עכשיו אני רוצה שיהיה לי מספיק, אוקיי, עכשיו הפרשר ירד היה 120, נכון? הוא ירד לאן? ל-10, בגלל שכאן יש פרשר 10. השסתום ייפתח והתחיל פה להתמלא. עכשיו אם הוא היה יורד רק ל-10, פה היה לי בעיה. כי מה זאת אומרת? כאילו איך הפרשר בוונטריקלס, הוא מגיע ל-10, השסתום נפתח, אבל אדם צריך ממש לזרום. אם הוא נפתח כשהוא ב-10, שזה הגיוני, כי בדיוק פה הפרשר, או ב-9, אז הפרשר כאילו, יש פרשר גרדיאנט, השסתום ייפתח, ואז הוא יתמלא, אבל הוא לא ימלא הכל, נכון? הוא לא ימלא את כל הוונטריקל. ההסבר היחידי לדבר הזה, זה שבזמן שהשסתום נפתח, הוונטריקל ממשיך לעשות את הדיאסטולה שלו. כאילו, נפתח פה, אז אמנם, יהיה כאן זרימה, הדיאסטולה ממשיכה, כאילו, זה ממשיך לגדול, אז הפרשר לא כל כך זז. כאילו הווליום זז, אבל הפרשר לא כל כך זז. שוב פעם אני אגיד. אני אמחוק. היה לי פה 120. פה יש לי 10. בוא ננסה לעבוד מסודר, אולי זה יהיה יותר טוב. פה יש לי 10. נסגר לי פה השסתום, יש לי רילקסיישן. עכשיו יורד לי ל-100. עכשיו יורד לי ל-50. עכשיו יורד לי ל-10. נפתח השסתום. אוי שיט. נפתח השסתום, זורם לי פה דם, אוקיי? אז עכשיו פה יהיה לי נגיד 9, ופה ממשיך לעשות לי רילקסיישן, אז הפרשר יישאר רגיל, אבל הווליום ישתנה. יש לנו כאן קצת משהו הפוך. קודם היה לי שהפרשר נלחץ, אבל הווליום לא משתנה כי כל השסתומים סגורים, ועכשיו השסתום פתוח, הווליום ממלא אותו, תוך כדי זה שהוא מגדיל את הפרשר. אולי אפשר להסתכל על זה כמו נגיד אמבטיה, שפה מחובר לי בקבוק, אוקיי? מחובר לי פה בקבוק עם מים. עם מים פה, יש לי כאן מים. עכשיו, המים לא יזוזו, כי הפרשר פה שווה, נכון? אבל אם אני שנייה מגדילה פה את הווליום, אז מה יקרה? המים יזוזו לפה. האם הפרשר השתנה? וואלה לא, כי היה לי פה רזרבה של מים. הווליום פה ירד, כן, זה נכון. הווליום פה עלה, כן, זה נכון. הפרשר פה ירד, מסכימה. הפרשר פה עלה? לא, הפרשר נשאר זהה. לא היה לו שום שינוי. בגלל שהווליום פיצה על הפרשר צ'יינג'. אוקיי. אז מה אמרנו? הווליום עולה. אוקיי? הווליום עולה. הפרשר הוא לא כזה משתנה. האמנם אני רואה בגרף שהוא כן קצת משתנה. אין לי הסבר לזה, אני אבדוק רגע באינטרנט.
אוקיי, אז בהתחלה יש לי את הרילקסיישן תוך כדי זה שיש לי את האיג'קשן של האטריה לוונטריקל. אז הרילקסיישן בהתחלה הוא לא הכי מפצה על זה, אז יהיה לי קצת ירידה. כי הרילקסיישן יותר גדול, הרייט של הרילקסיישן הוא יותר מהיר מהרייט של הפילינג, של האיורטיק פילינג. ואז פה יהיה מין נקודה כזאת, שיהיה לי את הקונטרקשן של האטריה. ויהיה לי עלייה של הפרשר. ואם אני ממש רוצה להבין, אז זה כאילו אני לוקחת את הדבר הזה, אם עכשיו אני הופכת את זה לווליום כזה, ואני ממש מכווצת אותו, אז הוא ידחוף פה על הדפנות. אז פה הלחץ כן יעלה, כי פתאום הוא דוחף כאן את הנוזל הזה, שהיה עכשיו במצב של הומאוסטזיס של אקוויליבריום מושלם, אז הוא דוחף פה על הדפנות יותר. אז הפרשר של הוונטריקל שלי קצת יעלה, כי יש לי את האטריאל קונטרקשן, אז יהיה לי קצת עלייה. עד מתי יהיה לי עלייה? עד יפסיקו לעשות לי קונטרקשן. בשנייה שיפסיקו לעשות לי קונטרקשן, זה פה יירגע, ואז הפרשר פה, אם נגיד הוא קצת עולה, הפרשר פה יהיה יותר גבוה מהפרשר פה. אם פה אני מעלה את הווליום, בדיוק כמו שהיה לנו בוונטריקל, ברור מובן. אז איך אני אצייר את זה? אז הפרשר של הוונטריקל עולה, עד לרמה שהוא עובר את הפרשר של האטריה. ואז מה קורה? האטריו-ונטריקולר רבב שלי נסגר. וזה יהיה מה? האנד-דיאסטוליק פרשר. אנד-דיאסטוליק ווליום. אוקיי? אז יצא שיצאתי שקרנית, כי זה מתחיל מפה. טיל בליסטי, וואי, נראה לי יש לי את זה, סגור מובן.